Jemich at the tone. Please record a title for this year, and at the end, press 5. At the end of this year, you can press 99 to correct the title. ערב שבת בר בחיקוי ששיר א' דין אמריקי. שלוש מכן הרנגן, אליי לגקדיש לפני שבס קודש בר בחיקוי ששיר. בסוד שבס, פנתיך לישונו וכלעשיו, תוך לישונו וביחסיו. ביטוי סיזוק תסיכן ז'אן השער בספר השביעי, ספתיו דן השער בספר דמוכת, אייס נעם ברברת את השער בספר השביעי, סדף של זון ריין אונקן גלולס. אידה אייב שאלפן, סתור דשתי שבוס הספר השביעי, ומיד ניגולן, דיקר גאילה מזרחת סטטוי רגעי פמיילרוס נעם לצורס. איס פעם אייב תו נגיד השיר נמז די גם ירצה שם פער של בר בריקוי סי דון אמריקה. הם מוצאים די גם ביסל דף תויר פעם פער של סמר, נוח פרוזתי גניונים, לידה לידה, דה לצורס, אז יהיה סוח הווי קנה בחיים גמן, פין דה אהרוינים, סארט מרי מנצ'סטר קליין, ויש פין ודוסיס, פין צווי נצרון סקיור, ממש פליצטינג, אפס טיצרדו. דייסס חגוק מדה רבה, שיחר גת הזה בקים מדה מידע, דרי חבר'ה, דורתן אל שטויות, וכנית שיחס אמס, זה אפס, גבין אפס הפיגוע, דורתן צומת הפוח, אף מביק צימנו, לשם נשמר, ובקים את הנסק מודות. סיסוס משמחה שם משמרני, ניסרדן סוס משמחה באמס, נסחית שבס קוידש, נסחית מצחם חזגון, דמית צפין ספיר הסורימר, בנודם למוקם, בנודם לחווירו, עד שגרת פנה שרייס בנורדים, דיינית בנודם לחווירו, ושטר דיינית ירבשים ביחוי, וישטר כרז מייקלין, אנדר הזה חבר, אז מחמר בנודם לחווירו, די זכן כן הנשפנמן, דייב שטרלפן, אם זו ניזר זן, אפילו אפילו מחלויקס לשם שמיים, עשנו שם פרזנך. אבל מינו נביד את המידר הבקיד ובסיס עבד גבין השם שמיים, מפינדס מנתח השם שמיים. נור, ומזוג דמצי נדמצי גבין היסגלס, או תסגשות פזה עליין. אמת את עשה אסתור רשות עשי שפדמן שן עליין, אם בית הרוגה בין תפירפשים ונסיכן המוזן, אם בדי זך אפילו ללא עם משפט. אם פשעתי סעין, סעין אם נדנה דריס חבר שמחת, זה ללא עם משפט. עבד אין אשתו ללא עם משפט ממש, אלס אורס גרחנט. aber ja hasit eisus leloy mishpat vevat nav dan nizer imanud un khaber udus de ganze tachlis fun de sphere tikn amides deini fun der herz kod un atar ich mein wenn man sag geret mitzien dignu dem khoyd de shir ani a shem refechu de khoyd shun yutz fer shaid kastir ser gevein dem mit de toy ve mari ben deini imanud un khaber er tsvay zakh im bazum eins hob shun gilt khazug noch amol de dinge fi zayn ka shuv mus gezug de molde gevert der samsoy fer shrap tzun ter kem shum kem tsrikh a koidesh ot gezug bot gezen rab shail bot tsun gezug tzay aber de ken zan rab shail gven a gros sagun aber bot kon tsish gevist is it ins lern ein mit dein nen mal shaine brois is ikim lern am kezrikh zan simoy de rikh a koidesh im mofs im masach mer fen andere mus ken lern a nigle venister alt wing dinge fna ida kudesh vatur sot ausgen es jedem nitzat עוד שגרד סימנתי שום קדים את התואר, סימנתי הוא ידיע את התואר, ודוס על ציקי שוויינס. אינדוס את הדרך הפלשם, אז רחבו נליבה בוי. קייס התואר, אם דף מחב את עניין המסכן לרנן, קייס הקהין, אדוס הרבי שקינד, קייס המלכי זייני פיננוגי. אינדוס ברוך השם את במחבת, מנהיגי איסור לס במחבת ברוך השם, לממסד, ואירס את ראש השיב אפציאל, ואירס את הרב אפציאל עם המחבת. או בקייס התואר, ואירס את תמה זו יעיד סתם הזה המגד שיר נדף היום יצא המגד שיר נאי ישיב ונשמשם נצאים פונוביץ' עוד נכסידי שישיב וסליטי שישיב וסביעינם שם דף המחבת זן. קיסר קינא רבי שקינבר מגנצגית מחבת. או בנוחמר דוסי קיסר שם טוב, דוסי דרך אבל שם טוב אוהל על גביין, העיד הער לך ראית אפילו נשבביסטה כן לרן, אפילו נשכה מנה ישרו, אפילו נשכן רבי שקינד, אין נשכו די ממסד. או במבייסט הזה הער לך ראית מתעלב נשבו הער לך ראית וסדין דמי בשן דוסי מי הפנאלס. דוסי דבר שם טוב יקימן. וסחתן הרב מים מכחישה. יש את הרדה, וסחתן הרב מים מכחישה, אז אני שואל חסד על הזה, חסד סימן, עליהם תשתר את השמוע, זה איזו טוב חיים ביטל. די קרין לפי דרך אבל שם, וסמגזים בתלמיד אבל שם מופסים, בלזיים גלן, דרם סתר את השמוע, נשע דרגו הניש. אבל דוד מר גמחת האייסי, כי דו זה אורזק עם מר מנש מסתר את השמוע, לא צריך אורזק עם דרגו, אין דרך הזניש של חופץ חיים, וחילי וחילי וחילי, אבל דוד כזן איזה אורזק עם מר דוד מר גר בתלדים. אבל שם טוב תרנגו בין די איקר זדה לשמוע, רחמון אלי בבוי. תפר דו בל שם טוב מתלמיד הבקדושים, או יקנצן גרויס ומנש מניג לבניסטר,
אם יזרו פה בזה. אבל מגביס את המלצר גרויס את גרון השוורת. אם כן, פושט המן של המרצים, אבל מגביס זה אמס ערל חגיד, אם זה נגור נשבזיך, או זה דבר שם טוב בתלמיד אוהב, דרב רב מי, דרב מי, דרב מי, דרב מי, דרב מי, דרב מי, אמרת פי רב שייבה, איז דרזיידר בגסד פינגלשטיין, ומשוויג הסטאטה, התמים מזיגר, ערל חריד, אתה מתחו לכם דווקא. אז הוא אמר לאינגר ישריד, סוגלנת לאינגר שישיבת, סוגלנת תגלך כעת, אם הייתה גשמק, אם הייתה תמים מסתים שמשן הזה, פנוסר לסבא סיין ורבא סיין. אותר גלנת אין איאל, ורסי וייסט, ורסי וייסט, אז אז זה לבגגת איאל, ודאס מוישי גוון, ליסקה בזנטל מדרבר של ליסקר גוון, in water krastir vizantam drabshay legimen tsar ze begegnet iz ve mashmisen doch iz da zeider gestern auf gelernt in ihr beim binge duvet in a home bucher also ja ganz satt gewesen essen trinke stufen yeshive wie viel sie gerne ohne gezaten aber heute stischern ich bin kein yeshive hat schalten geld times von אתה נתרח, אתה דו נשוואת, דו נשוואת, דו כרסטיר. אתה אמצע מאוד שדמנת, הרב שיילה, אתה כדעניון הצדוק התרגנים פרבר של ליסקה, או בדעניון החסד, אז ריבה, אנחנו נסעור אותם מקדמים התרגנים פרב רמות חלה, וזה רמות חלה, אתה תקיבה גם דקוח. רמות חלה, הרגע מן דגרוי סופוי לשייס, וזה רבקים את המקוח עצמה, את גמיין, נסחיס פנה רום ביני. הגם שתרמידה של רום ביני. אבל מביני גמי דה ארשתו ויהי ברוך וסבקים מדי כוח ציווינשן, אלת ולדה גמי דה מויצי יוקר בזוגל כפי תהיה, ולדה מקר גמי דה נשום עשה נת גאולפן דה יידיש ונשום עשה באוכניס וגשמיס במסיר הסנפש, או תזרן גבין דה אמינה. אין מיילה, אין דה רינגן, איז גמי דה בבאף, נגמי דה ברמות חלה, נתום איתך בבאף דה מתחסידים, אתם מגיעים במקור את דנס. הכפון הגזי דה רב גצל, איז יגן נציפיס כאן כרסתיר, או פרשון את זנח הידש תשרדות. שאת נרציפון, נשתהיים צפון, אפילו נשתיפון הדעות, הגן נציפיס, הגן הפושט, מתח שלא ילשמו ולשמו, הדעות ידעו צייסן, צטורינקן תשלום. נעזון כי בבסי התמימס, אתה גפרי כבר רבשי, עצם כן דו אמשטיין, עוד אומר רבשי לגיים פלט בסי התמימס, דו ספס מנס. את שגבית נתית פסטו, והגפיל צחק, כי לקח נצר, תסיניסי נשמע, אז עתית פושט בסי ידפתין. אין, את פצאית את אלה זכם הסיבריסט, אז wenn der Bank fliegt sich hochstehen leben krastier, fliegt er von der Bank ausriffen krastier, aus nicht ausriffen, machen wir es maße scheu, sie werden kaum pummen, als jeden muss haben angedrängt, in der Bank nicht gefahren weiter. Und da ist er dafür, da ist er du, wo in der Winderabiner, wenn er so ein fliegt er ausriffen. Und noch mal wisst ihr Sachen, hat er verzeiht, als bei Rebscheile waren Schäufer, bloß ein fliegt werden, der Schild viel mit Feigelech, wo sie drohen mit ihm, aber er hat es angesehen, und haben immer gesagt, dass sie nicht schummes, weil er getein in der Alle in Juni, Parasayim, wo er dem Azeva, kein Kiemes, der Doel Mabu. der bestitting min es khayse ikhit vos azoykh tsel ma be iz azoykh parosaim bo lema ze im ken tsil ein fazikh ana mashpi parosaim bo lema ze okhot in vaken kem sedel mabu erot a kolch tsim sak ze nashum es okhot dir mi shlai tsas ve vos bavist ven azor ve kim anoyv nizokh mit bkhinet im tsam mitsam lo igenem im mot mitlom mot gishikt in igenem ez ken ma kham pidyen shvim dor tokh ta ostem nashum es de tzadikim zen vos ne mit es khayse 1000 faydische kinder be ze bevu da far af nadu ve tzadikim i dusit gevein de feigel aber shoyf aber zum tamsaken gevein nashum atam saken gevein nashum es khayne vel tokh a gapone dikir nish sipir tzadikim Und die Kirche ist der Rostum, der mich so Askel von dem, an mir darf man sich machasig sein, bei Nudem nach Hawaii. Bei Nudem nach Hawaii auch hat, aber bei Nudem nach Hawaii ist man die Zulpen auf der Welt. In mir der Teufel Marie, wir Zulpen ist auch auf der Welt. Man schien gerade bei Riches da, in Nudem, du darfst nach Rostum, von da an Jungen. Mit ein bisschen rein du warte, in sending the after of Nemo and Tango in a Barbara Kikoise. Vakaan im Alvim benai Tzvuda kashe Shomus vishmeres vikdush vishet nasu mole in the Zeit from the Inden Jumim Beseda oba zayim zah gehalt mit der Minen zayim zah gefir du Sidaf Zizan is the Lusid Lur et mzai gem des Chis Kedim mefa andre Kaanim ein Mikir vigali shosayin vom Gelefun alay lak vod chayil vdom nima shem nikim du drei vishlo afil in the Korbunis vus mehest amayim oba da chayil vdat nabegim fra Haibashin in the Dar Mochet is sei wenn um des Chis Kedime, sei wenn kennen sie schwer zu und andere kann er nicht, aber sei wenn um des Chis Kedime. Ein Gewoi, und durch sei wenn kennen Kim bei Samig, der Schlamik, der Schlechun, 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 der
וליאל עליהם צמר, לפניק נוקי כמו דפני, סטרון שאופו נותי צמר, ושור שם בשער החוץ הרפנימי זה ואוס, פין דה שער החוץ הרפנימי סין, אינוך מרינה מניק, טרון שאופו נותי צמר, נו דוס. פער הפישטים יהיה אי על רוי שמזו ידם את סנאי וסגדת לפן פישטים, אם יכנס הפישטים, דם יכנסיים דת לפן פישטים, יהיה למסניים, ויח גרי ביוז, אלף נוקי כנם מפורשים. יבאתר, יבצייסו מלחוץ רחצויים, דף מביסים פרוס יחזה צח צמיים ולחוץ רחצויים. אלו, מגי תרוס סידם אוילם, יפשיט יש בגניים, די קליידר, די ביג די קין, אתום ונשגי, נור אינה וניק. השעיים לא שעוס מבום, וניח עוס מביא להיק פנוס דבר, בליש כסה קוידש, ולא אפשר בגוד עם החיירם, ומגי תנדרוס, אנחנו מותן אנדרי קליידר. נתון שני נזף מדי קליידר, סתם פרדייגן הזה, דוס נור ונריז בתפקיד, ולא יקד שיסום בבגדיים. אבל תומר דרי צריך לשמוע אוילם בידי ביג די קין, זה פספחין, ואיש צייד אוילם ריר תסון, ורצה פרובלם בדובל ספייס שפינט. דף נוכי כאן פינק ואתה, ורוי שום לא יגלייך, יפייר הלא ישלייך, כוסם יחסי מייסר שיים. פשטס לפשט, אז עתו זכת לשאולו זו וקסים דהור, האין יפין הוויינס, נורמל גאיר תסנור פעם קוין גודל, אבל זה יגנו מהגביס יקדיש יפין קוין גודל, אז עתו זכת אוכל שלא זו וקסים דהור. אבל מצד שייני, דו קוין גודל, צריך יהיה אוגי שום יהיה איתו. יש את הסגבין אחי, ובאותו זו חזר, זה סגבין, זה אפשר נשמד הרייסה. אבל בזאי, הספקרת ורואי שם לא יגלה, הם דפנו כיכול דסמנט. כוס המיכסים עזר שיים, כשאתה דף זכאו כשם, אז אנחנו שלא זו מבקסים, אבל מצד שייני, ורואי שם לא יגלה, ראי שדפנו כיכולים, דפנו כיכול דסמנט. ויין לא ישתי כל כהן, דו סי ידע כהן, תמונו שני כיוון, ובואים אל הכוס הרפנימס. ואלמונו יגרי של יקרים לנושים. נאמר, הגריש את תומה לשנינו, אבל אלמונה זה האיסר נורף על הכהן גודל. אבל דודה, אל לכהן למרדים בני צודק, נאמר, במידה מסיים מסקדיש לכן הכהן גודל, אז תומה שנימה כאן אלמונה. קים בסילס מזרע ועשור, וכן הם מזרע ועשור, אבל נור בסילס. ואלמונה, שתהיה אלמונה מכהן, ניקו. בוס עשורת אלמונה כן היום, נאמר, לדחתוך נשכן כהן גודל, אלמונה כן הכהן. אבל, דחזל זוג משני שלו, סידו סוידס ארוס את דף שטיין הזוי, אבל באמס מיינטס נשבל, זה חזל זוג משני, דחזל מחד הפסיק ואלמונה של תיא אלמונו, מכוי ניקור, אגן סזח, כאן שענגן יצא דמין, כאן שענגן ידים, ועל המעשה, כמד החשמחה זה שנקנה יזכן. פינטוק סיגים דתויר, אפילו הענובי כן השמחה זה שענה יזכן. איזה מיילה כן ישווה ענה יסורת מצווס, איזה מיילה דנובי זוג זכן, מסקיק תסנה יזכן, זוג נשחזל בוס מיין באמס, אי פרוס ישלט עבדי מין, או פרוס ישלט עבדי מין, שחדו סוידס. אבל למעשה רדינק תשפידנגו הנידו פסגנצה אוימק, עם די אבטור את הפרש סמר, פרוס ישתה את עבדי מניסח. דרגון פרוברית על המול, סולשתים על המשעת האורות, ידוע גם סמר לך רדינק שתה פסנוך כתמה חומה. אבל, כן, זנה סדוע, זה סוד זך. אז זה בני צודק בן זנה, זה המצב ביניים צבי של דקוין גודל, הוא עושה טורטה כניש, אפילו על מול האוכניש. זה איזן איך אפי סתם כהנים, אבל זה מיין נמנור על מול לפן הכהן. אבל שאל עצמי, כן, זוג נזזך. ודורחיים הקודשוקט, מכן זוג אפילו קייגן דחזל במסיני של הלוך הלמעשה. וזה הלוך הלמעשה, כמנור יסדו סם בער רקודי של יסוד עצמי דחזל, ולמעשה דף נוך קייגן. וסמי יויר זייבן זנדם הוירו, זייבן פסקנן, ואין קודש לחוילי, ואין תומה לתור ידים, ועל ריב אסדו עדין תויר, איים ים דלמי של זייבן דיסני בזן, ומשפוט הישפטי, וסטרויסו, וסקוי של חומד ישמור ושוסס יקדאישי, זייבן ולמייס אודון, ויהיו ולתומו, קימל ואובי לאיים, וסתה כזו יסתם כאן, וסתם הכהנדית, מגיד מגזח מתם הזן לאובי לאיים, ולווין ילבס לאוכל אופס אשר לאי, אוי סו לאיש, יתמון. ואחרי תאורוסוי, שיב הסיום המספר אלוי. אמר לזה אינטרסנט. נאמר לנובי, זה אפילו במשיך את קימל, הנובי כן נשמחה את השן נייזח, ברטויס, ברטיגר, כן נשתי לג מיצווס, אין עבד כן אשר אופטו מיצווס, דיגן צזחם שנגרץ לסיכן זן שנים לוסי לובוי, איז אין דרבונן, עוד רינדרושס חזל, דמצ כן מחלט הנצדר של נאנדרש, עובר זכם עושה שתי תרוס אופציאל עם תאורי כן ז'אנקה שנים דמצופטש. נורוס, מות שנגרת, דוחנו פשיד אין זכם, דה רמב״ם, דה זויר, אין רמב״ם זה פנסתה כאן ז'אנקה שם שיני, אין זויר דו פסשתי כלומר שמוס, עשה תיוזה נגיב איסה שיני, אין חזל הליין זה פנסתן צד, נסת ז'אנקה אובונס, אין זה אין חזל, עד החזר את ורמיטר, אילות נרמב״ם מזמזום, עד המציאס וחזר, בקים הסימון את הער, אבל זה רגיעות בסזר משמוס, וסלפי די מדפשט מזבזום, אז מדם אספס כן הדרשין את עמד הקורא, אפילו לקילה, יבמה ילד כן נרוס כמן גביס השנים, אוי מגי את מדם זוהר, יבטיו כאן נרם גביס השנים, אפילו נזכן, וזישתה את הרוס נטויר. אבל רואי שתסים מכרח את זוהר, ואין ציבי עשר ציגיים, מדי יסוי דסמין לפי נמרמב״ם, אם פרביר זוג עד הזוהר מהתוך הזוהר, אז למעשה זכן וזישתה את הפציאל נטויר את השנים.
אז אם זה תחזר לא בגדים, טויבים, על אפילו סידור הפוסיק, אז את נג'אן מרד הזייך לציס מצרים, מי לת נג'אן דאו לי, אם טויבים סזייך לציס מצרים, איז למעס פסק בן הזנאי, נניש לו סידור כבונה פן פוסיק, אינס פובין ארמון הרמצה להם פשט עם פוסיק, אין איזויר, אז למעס נזכם וסשתייק עם טויר אופציאל כנג'ון כשנים, דה טויר איז דה אי בישטר עליין איז כנג'ון כשים שנים, כי אני השם לא ישניס. הכבונה, ואחרי תרוס השיבה שם איספרלוי, יביום בוי להקוידי של החוץ הרבנים תשוט, ורופא פייק וחתו שנים ושמגים, ואוי סולם לנח לזוג דנו בבעת רעני נח לוסם, ואחרי זה סיתם וסולם נעני חלוסם. ואיזה שאלת יותר, פרק את זה הבוי נעצרו, לא בזור משקע סתם נכסים נעצרו, אבל דנח לופים בקהנם, פין דלווים, פין די צדיק, כמיד ראי בשטר עליהם. ווסס הזה, אמין לכו באחת הזו שמה מביכם וחלכם ומסו למיר, וראי שאת כל בקיר הכל, דבקיר, חופרים את כל דוסדטרימה, וכל תרימה סייכם לקהן מיה, והרי שתרי סייכם דחלה, לזוכה תיתנה לכהן לניר ברוך על בסייכו, דייס ודרית גד החלה, דוס ברנית ברוך הנשתיב. אנט ממכר טיבר דבלפן סגילה מתחלה, וסבל סגרוי סגילה. כל נבי לתרית ומאיפה נבי מדריך לקהן. כשאת אפיל, סייס היית תורכנש, או בדור רט תופין דיני פיתים בבית הארה, ודרקוני דו זמר ניזר, אבל בהם יזמר שי, דרין פיתים בבית הארה. ולכין כסיידר וסמיקדר, שנרס קודשם בחילי, אף אמר זה ניזר, דרין פיתים בבית הארה. אוקיי, מתוחד נדם והריחס למעשה, אוי כמה זום אינדמין יפי ותויר חדוש ומית יתה יצא ויסידו אז הגביס המשמו עשי זויר אז אפי נזח לשי תפציע לתויר ותיו כן לזם שנים לו סידוי אם בגדם נשבל עליו נובי וזוג נאי זכן עליו נובי נו תשבי איתה עסקה שזוי בויס וזכן עושה נשקלו נו פושט בגדם אבל כן זן אדם צפן פסקנן, דורשין את עמד דקורי אפילו לכילה. איז לפי די, איז כאיוזה, אז יש כאן פרובלם, אז את יוקן את הגביס השנים, עד בעיניי צודק את זן המצב בעיניי עם צבי שלנו כהן גודל, מידם כהן אדית. זכם עוז דקהן גודל מגני שבזי מגיו, אבל זכם עוז הכהן אדית מגיו, בזי תורנש, איזה כן זן. אבל למעשה לא מגיע מפשטס מפשטס, זה נשתה זוי, מפשטס פרביר פתח דוי חג זן, נזום דל הזכן, דל הזכן זה ותחזל זו, נדוס דה איקר, הנהלוך למעשה ווסת זן לגיע, עד בעיניי צודק לוסת דוי. זוג דה תרווה טוב, את אבא שם לא ישבר סינלאי, אמרת שם ביסל, הוא נבוך גרטה בסלפי די רשע, שביר הרשע. פרק דה רשע, אלה ניצל לך בדי רשע, מה העניין שמית אצל הר סינא, ולכל המיצל סינא מסינא. אל מה שמית, נאמר כאילו לסיהו, איפור תסיהו ודקדקי המסינא, אף כאילו נאמר כאילו לסיהו ודקדקי המסינא, כך שאני מתרסקן. לוסי דה לושי פין תרסקן. וזה דה תרסקן, פרק דה קשע, מה העניין שמית אצל הר סינא, פרוס דווקי דו זו פונס בר סינא. פרוס דו זו פונס דווקי. איז אם ימציא נגדר השם, ונראה לי שכך פריש, לפי שלא ימציא נשמית הסקרקוס, שנשת בר עצמא ומשמיתו לבן השם כאילו לצפות זה כאילו נמציא פרישיו, ובר עקוסי ולעומת כאן, על כל דבר שנית, שנית בר נמוי ששם מסינא, כאילו כאילו צמד דקתיים וכל זמין שבר וסמריו. שמאז ברגבין, דרה שדף הנסחת מאז בזן, דתור הסקען, ורה שפרבירת מאז בזן, דתור הסקען, אין עדיין דרה שדף הנוכחת מאז בזן, ורוסי דאוי מגדיבר רשם. ופשטס, רד פני שמין הסוג הסתר. מרד נשימה מדר סיני ודור תגמין להסוג הסתר. וסמי שרבאים את אלס מסי גמין, אין ידרי באופן פרוטי את מסי גמין זנח הילה כי דתור. נו, מרד, פין דתור אוף ציאל וסייגי ממשקנין דתקיפה וסיגמין עם ברק סיני. דוס מיין, פין רוי שחוי דשניסן. היור שפט, אייס מזרוס, בניסן נגר לבניסן נסיד עם יגול, אם תצווה איתי הוא יכול לשניסן גמי דה אמשך פין דגיל את דמישקן ודוס דה איקר. אם דמישקן גמי נפן ברק סיני ביף לצעת, ביס חופיר. כמעט צווה אחד ראשון. דמוס, איזה גרויס חייליק פרשיס פין דה תוירה, ואיזה גרויס חייליק פרשיס פין דה תוירה, איזה עוד תגדב זן למישקן, הגרויס חייליק פרשיס יגבי נמישקן דה תקיפה ועושה גמי נפן ברק סיני. אם דוס גנץ, גנץ חימש ויקרו, אם אפילו החיילת פי במדבור, ביז נכוח גבין, אם תתקיפה בסגבין אין ברק סינא. ממילא, דוס אייס כל המיצס נמר מסינא, אז הגרויס חייל פי למיצס איז נמרי עם מישקני, אם תתקיפה בסגבין הסינא. שגד פריך זה על הזכה, דה על הזכה סחתם. קודם כל, החיילת פי למיצס תקי גבין הסינא, נשתי מישקני. למושל, דאסרס הדיברס פרשס משפוטים, איזגוויין ממש ממה דאר סיני, מדגנצה טררם, מדגנצה קוילס וברוקים, מדגנצה לקיס וסיגוויין לא. אין עזוי ואתר תרימו תצא וכיסיסו, איזגוויין, אין דה בפשטס ודרישוין, אם תזוי וקודש לרנן, איזגוויין, אין דה פרציק טייגוס, מוי שרוויין, איזגוויין אף ברק, ואיצם איזגוויין דויל מסליונים, אבל אפילו בפשטס איזגוויין, הוא גישה את עצמי דבלת אף ברק, איזוואתר עם ברק סיני.
in azoy vater in azoy vater ganz chemisch bei ikru is gemein in mishkin in azoy vater it khlamas kol a mitzvos nemer mesin i vu daf du daf kemat gishon alle weis na de mishkin noch gewend da war in berg sinai is mei doch pusht dass ich as gem von berg sinai no i el mei doch du de klar bin ja na bei meine in ja na in ja de mashu acher tomo of dem in daf von sajum du doch pusht dass ich gem in berg sinai el mei kimt zu auf andere sach muss mir weis nicht is sie kennt doch dacht das nicht als jens och gem auf berg sinai was will man so sie du in mishkin teure na was moyer i du az ech mitzvos das ist leite schwarz et sach dachten als man das dacke gegeben beim der erste mol in arbes mol אפשר אפשר במויד זן בגיד הסוג את זגן מאמא דרסינה אבל אופציאל צריך דחת נו באמס פלסנו רגים שפייטר אין פרט סקיור שפייטר שפייטר וייס בן בן מישקי שגוין אין ארבס מול לדוקטנה אין ארבס מול בן שטו מיסר יא אבל נא מיצס סן שטודות אל מיצס סוף מגיים פון ברקסינה דאָט איז אַ חקל אדר מיסר אדר חזורס אבל קנה מיצס סוף מגיים אין ארבס מול Du stem kan aus für de Bars in de Dus Ibrig, ele mei kimt us auf andere Sach, auf alle andere Sach as Kashim, nei mit wenn ich gegen noch Bars in. In aber das kein wohl kenne ich gegen wenn nei mit. Was mir reden bald Toysif, wie der Gun tak gesagt, dass ich steht zwei bald Toysif. Sucht das ein und ist tak so überrascht, sucht das Ashin be Gifa mit. Aber keili zila gar mit zu megmen. Efter das astis, aber mein Schöver aber Toysif. Aber so sucht der Gun das einmal. aber in mich ne ter hat es sich über zweimal baltoisiv der andere baltoisiv meint ja so dran kann ich ziele gamitz aber sie kennen der gut meint nicht damit kann ich ziele gamitz a mensch was ich kenn sagt ziele gamitz aber a nu wie kenn ich kim ziele gamitz fahren klar so a viel los ist dabei i be meine du sie darin le fische wenn man finde schmidt das karkus interessante sach in der teure wenn der teure redt sie schmidt das gesufim Der Schmittes Kakus, wie mir rief nun Schmittes Kakus, ist nicht kein Ruf in der Teure, denn mit dem Mann, als der Teure, der Inge für Schmitte, rief nur kein Mann schon Schmitte. Das ist noch in der Chazal, aber der Teure allein dachte sich, rief Pachlan Schmittes Kakus Schmitte. Aber mir, sagt man, Schmittes Kakus, ist heute schon ein Ausmolf. Ist meine, Moshe Rabbeinu Mishima, hat sich übergechazert mit den Jiden, im Ischne Teure, der Inge für Schmittes Kakus. Meine, doch hat du verpuschet, aber wie können sie gehen, Messina. סליחה מציגים מרסינא. עכשיו, אפילו סונו שרוש תלדו בארסינא. היא זוכר, זיכר סיגים בארסינא. ורמסיס, פושטר, אסשטייטה שמישנטר. קודם כל, אסשטיידו. יעיד ריין לווייס תחלפי דם סייבר. לכתחיל לזוג פן דרך יש מיגדם מיכה בטר. בעין ברייר זוג פן אי מיגדם מיכה בטר. אסשטיידו, פאר דיימוס מווייס תדע, עמדון על נצח אוף גוי, חוף עיר, וסנר לו און על מר משכנה ובארץ החזר צריך לשיבר מי שתואר איזה נשנום מציגי מרקסיני, נו מזוגה, נו מתעל דקדיקים, נו לפיצ'יף כסף הוא מציגי מרקסיני. אבל אין ארבס מויב שטייטס נש. אין ארבס מויב זה דורת מבחון שגירת פנים, מי שימה וייסך נש. אם המייל יתך פושט, אז על עניון עם הסיגר צשמית עסקה קוס, קילו נמר מסיני. עזבו דו שתיים בארץ סיני. אלא מה הקים תסתק הזוג אף אנדר הזכם עושה מבייס נש, אנדר הזכם עושה כן זכת דחתן אמות זה גאים דרך שאתם מולים, ארבס מויב זוג נאי, ארבס מויב זה גאים גבון קשים נאי מיצה. אבל מיצה סוף מגיעים מדה תקיפה ודה מישקן, אף מגיעים מברק סינה. עוד הפער מישקן, עוד הגוי צריך להגיד את שנגבין דה מישקן, אבל אלס עם ברק סינה. אז הוא ידעו סוי את סינה. ואתה חשתן לחנוך הזכם עושה חזכת נוחה שגיש תלות. צנת הזך סיידר ברמי לכן סייר בחיים בלוז'ון הבית הזוג הזך מוישה קינדר, מה אני זוג תזלו? מוישה קיבל תאום סינה, אבל ערב מני דבחין אפי סינה, ויש מוישה לא מויד, אין הזל בזך דבר קסינה, וסגן דנית ריקס דבר, אין סת שגעת כאן אבא מן המדגי מרפיר דה תאיר, אבל במה עשו בית המזרח מצד תאיר, דה תאיר, ניש דרס דה גרויסה מנש, דה גלונגן המנש, דה בסיגור נשפה זה. זה רלנק תשבר, פסה דריטר, וזוג תוך דזל ברעניין האפשר דחידו, פסה ביסלמר בעריך לסגן צזך. אז אז פנדאים, משה רביינו, גטרחת איך בדוח ברסווייס מטיפר ססרו, להגמיין דר הגיבור מדי נשכן גיטה מידס. מה אני אתם שגטרחת הגיר עשית יותר? אבל אז הרגע זה נדב כדי בר קסינה סורת שמידים, דב כדי בסביבי הגיבור נידר גנער בצחוס דוס דזך. דוס דסות ובמקום שבלת שיבה אמנים, וזה רביין אתם מתנסמיך סחום זום קורב לחט. ואמרים שסות גת מר נסיון, נסי רק עם תום. ווסידוס דה עניין, עדו, עזדו בסוגריים, פרינגלטמן, איפורטסאו. מזוג כנור כלולוסאו ודיקדיקאו. איפורטסאו, אין רע ששתה את יו,
שכלול הסייל איפרוט הסייל, אין מלאק ציספור המחיירים איפי רישייל. דוויסט אין דם שויר שין אורגנלין אין תאורס כאן המעליים וזה ששתית, אבל לא מגיין אוב דפושט אין ניסח בכלל הסבובייסט, כלול הסייל איפרוט הסייל ודקדיקייל מסינה. ווסידוס כלול הסייל, ווסידוס פרוט הסייל, ווסידוס דקדיקייל. דרך אגב, אז אני שפגסן, איך הגזוג בפייסך מו הוא איידס והחיקים המשפוטים, אבל הערביל ויסי ווסידוס איידס, ווסידוס חיקים, ווסידוס משפוטים, אבל גזוג גט כאן המדיג מפיקור בפייסך, אז אם קור בפייסך עליים ודוס איידס, ניסי תמיד סיכליס, אידורת אוף דו זכן את פשטיית, שיהיה דו זכן את זכן, ווסי פשטיית, נשאר כמו שאין דגמוס, אדורת עליים ידעו, ככל חיקס הפייסך, חיץ לגיפו, לגיפו, אידורת אוף דו, מה חזק דרך אגב אומרת תקף עם פייסך, הפרק מו אבוידה עוד יש לכם. ווס מחת את העסק מן האבוידה, אבוידה דחדו בה בנוי החוכת. ווס אל תצחקו יש מן האבוידה, אבוידה דחדו לחר בה בנוי החוכת. אבל אם במעט מזבח פייסך השם, אבל אין אבוידה עליי נדעו זכם וסינור דוויידה סנשתו בה בנוי החוכת. השלומים, אז זה בזריר טוב בזוק, הבנוי כן לך וגם מגנסן. אבל שלומים דוסי אסם בקדישה ותאר, חסידס, בכל דוחך דואי, דוסי דקרסת צדק מן היחיד הסגיד את לבני נוי פינד חסיד עם הסויד עם המשפיל, הוא סנור דו בערכים, כן אסו בקדישו את הארה, בניס מפרב את השאר בסדיש וחילי. הוא סנור אמרת, זה רק פייסר, הוא סנור כן עושה סנור. כן, אוף זעם, הוא אבוי דו דויס לכם, כן צריך טען אנז עם דגול, אסי דו סלטם, זה סוס נשכן אבוי דו, הוא סנור זה מסתין, אמרת, זה רק פייסר. וזה רק פייסר, לפי הסך פוסקים, יקן איגוד לסוף, זה מסמיס שם כבר סמיק דו שמקים, מקים תופ ריכטיג פלץ, אלא ידע מחצה פסני שבו. הגבונים, מגיין ואתר, כלול הסייל, אילמו שמגיעים הדיגמא פנטפילניין. דעצם מצווה פנטפילניין, דו סי כלול הסייל. פרוט הסייל, איזדו דודין של ראש, של יד, זה צווי מצווה, אבל זה עין שוער ראשונה עם מצווה. זה פרוט מידי מצווה. עוד אינו חזך, סידו דה מצווה פנטפילניין תפין, איזדו דה מצווה דתפין איזו בלב מפין. הקשר אותו דו סדה לייג נתפין, עד כדי כך סגבין האבא מן הברבן תם, המדף אמיר נמנו ניש הזה. אז דקשיר המח פנאי מול, אם די הקשר אותם בסמדת מקיים זה יהיה נתוק יהיה לי, דייס בסמיף השטייפטוס אופן קופ, סידחדו הקש, הוא סמצ גמחת. יהיה נתוק השטייפטוס, דו סידי הקשר אותם. על כפון, אם הקשר אותם מדמיד ספיל לייג נתפין, לא הוניח תפין, או במות שחקן גלח הרוב נמנ. דייס אז דקתחיל לדף וזן אגן סנטוק, דו סי מצד והויו, אז דף ליג נופן. אידוסי דה מצווה להוניח תפין לזופן לייגן, על מצווה תפין ודתו ריש לסון גמר המצווה וסויפר, מה אין כאן דגמר המצווה וסויפר דוסי נוח המצווה, אבל דשוי ראשונה עם מצווה, דפה ריש לסון גמר המצווה. דוסי, אבל מה עשי דוס נוח המצווה סבלב מליגן תפין לכם. אין דמצא תפין לפתפים, ברינק תסים החי שקצילן, למען תהיה תרס השם בפיכו. ומאילה, אידוסי לפשט כלול הסייל איפרוט הסייל. ועצי מצווה תפין איקלו לסייל. פרוט הסייל של יד, של ראש, לייגן תפין סבלב מזה. סבלם דתפין לכם, הוא סיבת הדיקדיקאו. דיקדיקאו איז למוי של הסידב זן רציאס. אין הסידב זן שוואר, הסידב זן. יפסה אל הסדברת, חפש גרס מהברית וכמובן שהמן שהקים את זה פסעין, היה פסעת שונה רב לב, יפסה את סלמון. המן שהקים את זה פסעפרה, המן שהקים את זה פסעין, הוא כואף לתפין. פעם גטר מגן צזח, היא ביתר מפרוס אבו זו לזן שוואץ, הוא תסלוך למוי שמסינה. שפיתר ביתר מלפוחס דרציאס למז סו אוכל אוכל למשם סיני, שפטר קימצים בצול, הביא לה קבול, אוכל למשם סיני, אלא זו זן שוורץ. אגבונם דבורט פילי מסתקה, ציווה אז נוס דיני פתפין לה, פילי מנסי שוורץ, נסיגה התנשגית, המאמן שלה כתפין נראית מתנאי בשן, כן, אלא סמנטיק זן המחה פנה לזווס. דוסי תסות פין דטוירה בו, יפים כלולי שוחר על גבי לורן. היה שוחר, לייק צרן אין דטוירה ואתה לסדור. דאבל בני ישראל, דאנדר השיר פר שבס ממש, מרד דאבל בני ישראל לעשות אוסמן סגי משיר, אני שדרייב של אלפון, המתכן להריב בגן, מקסימום דאנדר רוחב גם פר שבר בחקוי סייף סוגרויסי, יסוי את הספסי דרי דוויסן, אין הלוכה למעשה, אין דמיסר, כאחון אל המטר, מיסר פפרימי, נפפרי, ידע רען עשת אפרן, אין אין צלעי זה דרייב של אלפון, זו איך זה נצא לאישי, ספרי לך שבס.